שלום לכם, what's going on, what's happened to תל אביב? הנה, תחנה מרכזית החדשה. Of course, my brother is today, is Latatu? Yeah, yeah. Planet Tattoo. אתם יכולים, צופים שלנו, להתרשם מצד שמאל של המסך, על האוזן שלי, את הדברים שפיחדתי מאוד. הוא היה חייב ליווי, הוא פחד אימים לעשות את הדבר הזה. Of course. ואני צריכתי קצת להרגיע אותו שהוא לא יפחד ויחשוש. נכון, אז שחר, המון המון תודה לך, באמת, עשית לי יום מדהים. היום שלנו ממשיך after now to לבת ים, חוף טיו, נכון? חוף טיו? כן. נכון? למרגלותינו. למרגלותינו. מועדון השער. נכון, אתם יכולים להתרשם, כן, תראו איזה יופי. פעם נהנינו מאוד, שחר, נכון? הוא היה הבית החם שתיים. נכון, is the gate, שחר נעמני, בני 360, איפה התקופות האלה, יא רבק. נכון, שחר? מתגעגעים. מתגעגעים. חבל שאין הפקות. לגמרי. אז זהו, אז חברים, נאחל לכם סוף שבוע נעים, שבת שלום, שוב המון המון תודה לאח שלי היקר שעשה כאן עבודה טובה, תמונות, סיכורים, וידאו, שידור חי יהיה לנו גם בערוץ שלי ביוטיוב, נכון שחר? נכון, נכון. אוהבים את בני 360 כאן, מקווים, אין מה לדבר. יאללה. אז חברים, תודה רבה לכם על הסקירה, שחר, המון המון תודה פעם נוספת. Let's go לביץ', לבת ים, לטאיו. יאללה, ביי ביי, הולכים. ביי. צ'או.